אוקיי, שלום לך, נעים מאוד. אני המתקשרת אלגרה. בואו נראה מה עם העתיד שלך ומה עם הגלגל המזל, אוקיי? אוקיי. שיהיה לך בהצלחה. תודה. יש לך תקופה מאוד מאוד לא כל כך קלה. צודקת. אתה מאוד דואג ומאוד מודאג. צודקת. אתה בן אדם לא שקט נפשית, לא רגוע. צודקת, 100%. אתה מבולבל הרבה הרבה הרבה. תסתכל. אתה נפלת קצת בעסקים שלך, בכסף, בכלכלה. צודקת. אוקיי, עכשיו אתה צריך להקשיב. היה לך בריאותית, היה לך בעיות בבית חולים בבריאות לא כל כך טוב. נכון, 100%. הרגשת הרבה הרבה לא טוב ונפשי לא כל כך טוב. צודקת, איך את יודעת? כן. אני רואה שהיית בבית חולים, היה לך מעקב רופאים, היית כל הזמן עם רופאים. צודקת, 100%. אתה עצוב המון המון המון. גם הכלכלה לא טוב, וגם פרנסה שלך לא טובה, וגם זוגיות אתה מאוד קשה לך עכשיו בתקופה האחרונה, וגם הבריאות שלך. זה 100%. אני צודקת או לא? צודקת. יש לך בסביבה אנשים קנאים, הרבה. שמקנאים ממך ולא אוהבים אותך. הרבה. ואתה מאוד פגוע מהעולם הזה. וואלה, צודקת 100%. אין היום חברים. צודקת. חברים פגעו בך. צודקת. תקשיב בחור, מה שאני אגיד לך, יהיה לך לכל החיים. תגיד, אלגרה המתקשרת, הייתי אצלה פעם ואמרתי לה את הכל. תקשיב טוב. אתה בן אדם, יש לך, היית אמונה באנשים. אתה היית מאמין בכל העולם. למה? אתה בן אדם טוב. צודקת. לוקח ללב הרבה. יש פה בעיות, עשו לך הרבה בעיות. צודקת. אתה צריך לזהר מהצד שני שלך. גם מהחברים וגם מהסביבה. ואתה ידעת מי אוהב אותך ומי לא אוהב אותך. אתה, הלב שלך בוכה היום. אתה מרגיש עצוב מאוד. צודקת. אתה עושה העיניים שלי צחקות, הלב שלי בוכה. וואלה, 100%. כן, אתה לא ישן טוב בלילה, אתה פגוע המון. וואלה, צודקת. כן. אתה יצאת חדש מבית חולים? צודקת. כן? כן. הנה, ועכשיו פחות או יותר טוב, אתה מרגיש פחות או יותר טוב. והתרופה, צודקת. אוקיי, תקשיב טוב עכשיו. לחץ על הגב יש לך המון. הרבה. כן. לחץ על הגב הרבה. וגם עכשיו אתה מחכה כסף. 100%. עוד לא קיבלת כסף, אתה צריך לקבל גם כסף. 100%, וואלה. אני צודקת או לא? צודקת. מחכה כסף, עוד לא קיבלת. יש אנשים, כן יש אמונה בהם, הם, תזהר, יש אנשים, כן אתה צריך להאמין להם. יש כן כסף, אתה תקבל, ויש חלק לא תקבל כסף. צודקת. תזכור אותי מה אני אומרת לך. צודקת. יש לך שינויים בחיים לטובה. שלום. ב-2017 יהיה לך שנה מאוד טובה. אמן יא רב. שנה מאוד מוצלחת. אמן יא רב. כן. אתה כל הזמן מרגיש לבד. סחק, נכון? צודקת. לבד. אתה מרגיש לבד. צודקת. כן. עכשיו המצב הכלכלי אצלך על הפנים. 0. 0. על אפס. 0. כן. רצית לעשות דברים, רצית לעשות שינויים, בינתיים אתה חנוק, לא טוב. צודקת. עכשיו, אני אגיד לך איזה תאריכים יהיה לך טוב, ומתי יהיה לך כלכלה טוב ובריאות. בחודש שישי, תזכור אותי טוב טוב טוב, בחודש שישי, 22 לשישי, יש לך שינוי כלכלה טובה. אמן יא רב. הכסף יהיה לך ביד, אתה לא תהיה רק בנפילה. יהיה לך עכשיו עליות ירידות, אחרי העליות ירידות, יתחיל להיות לך שינוי לטובה. אמן. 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 כן. גם תיזהר קצת על הבריאותית, יש לך חולשות ועייפות המון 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 בבריאות.
צודקת. יש לך עין רעה מאוד גדולה. כל הזמן שמים עליך עין רעה. כל הזמן אתה בסביבה, יש לך עין רעה מאוד גדולה. יש לך חבר טוב, שהיה לך באמת, זה בן אדם טוב. מי זה יהודו ואב השם? יש לך חבר טוב. ויש לך חבר בן אדם זה לא טוב, אז אתה צריך לזהר ממנו שופה גדול. כל הזמן הוא שם עין עליך. הוא כל הזמן מסתכל עליך. מכתב, אתה מקבל מכתב טוב, תשובה טובה. בקרוב, תזכור אותי. כן, בעזרת השם, אתה מחכה כסף, הכסף אתה תקבל. כמה לקח לך זמן הרבה, בסוף אתה תקבל, כן או לא? אמן, אמן. אתה היית כמו פרפר, אוהב לצאת, אוהב ללכת, אוהב את העולם. היום אתה מרגיש חנוק כמו סגור בבית סוהר. וואלה, תסתכל, באמת. צודקת. מאוכזב. אפילו בבית חולים אני בורח. כן, אני רואה פה. אתה במעקב רופאים, אני רואה. יש שינויים רק לטובה. אינשאללה. אתה תצא מזה בעזרת השם. אמן, אמן. לאט לאט יהיה לך משהו טוב, באמת. אמן. כן. אתה תהיה רגוע גם מבחינת הפרנסה והכלכלה. אמן, יא רב. 1, 2, 3, 4, 5, בתוך 5 נקודות אתה מחכה לטלפון, תקבל טלפון, תהיה לך מאוד טלפון טוב. אמן. תשובה טובה, אתה מחכה לתשובה הזאת, ובסוף אתה תקבל, זה הפתעה טובה, אתה תהיה מאושר, תהיה מבסוט. זה מה שהיום אתה מחכה. אמן. אני צודקת או לא? צודקת, אמן. ב1000%? 1000%. אמן, אמן. אמן. אני מחכה באמת, באמת, באמת לדקה הזאת. אתה רואה? כמו שאני חיה איתך, אני יכולה לדעת לך את הכל. וואלה, צודקת. אתה, היה לך כסף טוב. היה, הרבה. היה לך נפילה. נפילה מחברים. חברים הפילו אותך. כן. אתה היית צריך האמנתי להיות להם. מיליונר. האמנתי. כסף הרבה היה לך. הכל הלך. הכל עף. האמנתי. אתה בנית, הכל נפלת. צודקת. והיום אתה מסתער על כל חבר שהיית איתו. הם הפילו אותך. צודקת. הפילו אותך בעסק, בחיים, בהכל. גם את הבריאותית שלך לא טוב בגללם. צודקת. למה אתה לקחת ללב, לקחת ללב, צודקת. אתה הלכת לבית חולים בגללם. זה אחד. יש לך דג, זה דג גדול. אמן, יא רב. זה דג גדול, זה כסף. אמן, אמן. אוקיי? אמן. הכל יצא לך, אתה מבסוט? 100%. 100%. 100%? 100%. שיהיה לך בהצלחה, באמת. מודיע לך תהיה מאוד, מבסוט, מאוד, שיהיה לך מאוד. הצלחה טובה. באמת מודיע לך אמן, מהלב. שתהיה בריא. תודה, תודה, תודה. ביי, לילה טוב.